עד שאני אתחיל שכולם יגיעו, כתוב פה שבצבא עומדים בזמנים, ויש שבוע הזכרה לרמטכ"ל לשעבר שקראו לו אמנון ליפקין שחר, והוא היה מג"ד שלי כשהייתי מ"כ בצנחנים, ויום אחד עמדתי למשפט הזה שלא הלכתי, אז הלכו עם כומתה על הראש, תפסו אותי בשנה המרכזית בירושלים, כומתה בכיס במקום על הראש, באתי למשפט אצלו, ויחד איתי עוד אחד שעמד במשפט על איחור, הוא איחר לחזור לבסיס, איחור של 20 דקות. ועשה לי משפט, נתן לי 5 לירות קנס, ולשני, מה שנקרא שר הרופאים, אותו תדה, איך הוא עשה את זה? נתן לו 20 דקות ביציאה, אבל 20 דקות האלה כבר האוטובוס האחרון מהבסיס יצא, זאת אומרת, הוא השאיר אותו שבת. באמת, מה זה עמידה בזמנים? זאת אומרת, בצבא, הנושא של עמידה בזמנים הוא מאוד חשוב. סבא רבא שלי, שזה אדמו"ר מוויז'ניץ, הוא היה מקפיד מאוד על גזל זמן. היה לו שעון, היה מקפיד. כלומר, זמן זה משאב יקר. אתה גורם לאנשים אחרים, גוזל להם את הזמן, אז זה גזל, כמו כל גזל בעולם. אתה גוזל לאנשים זמן, לכן אני לפעמים מגיע שעה לפני האירוע, אני לא לימדו אותי לאחר. אני שמח לדבר איתך, רק תגידו לי אם כולם הגיעו, אני פשוט לא... זה לפני צבא. כן? לפני צבא. מה? לפני צבא. זה לפני צבא, אתה אומר. תודה רבה. אתה מרשה לי להתחיל לדבר? אפשר לי? טוב. אני אציג את עצמי, אני ראש המכינה גם צועי ביתיר, מזה 25 שנה, ואני אספר המסלול הצבאי שעשיתי, ומתוך כך קצת מה אני חושב שהאתגר שלפניכם לקראת השירות הצבאי. אז אני התחלתי את הצבא בגיל 17 וחצי, הייתי כבר חייל. התגייסתי מוקדם, קפצתי כיתה, וחברים שלי מבני עקיבא כבר הלכו לגרעין נחל לקיבוץ אלומים, ורציתי ללכת איתם, להתגייס יחד איתם, למרות שאני הייתי מאוד צעיר. והתחלתי את המסלול בנחל המוצנח, טירון, אז קורס מ"כים, עם מ"כ, בגדוד 50 חצי שנה, קורס קצינים חצי שנה, ואז הייתי קצין בבית ספר למ"כים שנה, ואז פרצה מלחמת יום הכיפורים. מלחמת יום הכיפורים הייתי סגן מפקד פלוגה מסייעת ב-906, ותוך כדי המלחמה למעשה כבר קיבלתי החלטה שאני רוצה לעבור לשריון. למה? במלחמה הרגשתי שמי שעשה את המלחמה היה השריון, ומבחינתי החופשית, מתפקיד סמך מפה חי"ר, נהייתי מפה טנקים תוך יום אחד. בלי הסבה, בלי כלום, היה חסר הרבה מאוד מפקדי טנקים וקצינים בשריון, כי השריון, כמעט רבע מהשריון של צה"ל נפגע במלחמת יום הכיפורים, ומצאתי לעצמי מפה טנקים במשך 3 שנים. שירתי סך הכל 5.5 שנים
בצבא, שמתוך זה כמעט 3 שנים בחיר, 2.5 שריון במילואים. התחתנתי בסוף הקבע, ובמילואים המשכתי להיות מ"פ טנקים. כשהשתחררתי למדתי בישיבת מרכז הרב 3 שנים, ובמילואים אמרתי מ"פ טנקים עד מלחמת לבנון הראשונה. מלחמת לבנון הראשונה הייתי מ"פ טנקים, ומיד אחרי המלחמה נהייתי מג"ד של גדוד מילואים, גדוד טנקים במילואים, עם מג"ד של הגדוד הזה עד שנת 87. במניינם שנת 87 ביקשו ממני לחתום קבע שנה, הייתי אזרח כבר 13 שנים, חתמתי שנה קבע כמג"ד של גדוד עוז 77, ולאחר מכן אחרי שנה חזרתי לאזרחות, לחקלאות, הייתי חקלאי אז, ומג"ד במילואים, סגן מפקד חטיבה, ומשנת 1999 עד לפני 3 שנים הייתי סגן מפקד אוגדה בפיקוד המרכז, כולל במבצע חומת מגן. אז זה הרקע הצבאי שלי. במכינה אני 25 שנה מלמד תורה ומכין את הנוער שמגיע למכינה לאהוב תורה ולשירות משמעותי בצבא. הנשק הזה שאתם רואים פה עליי משנת 1976. הרבה שנים אני הולך עם נשק עליי. אני הייתי בסרט בקולנוע בתל אביב, באמצע הסרט היו יריות, וכולם נשארו לשבת כאילו היריות היו בסרט, אבל זה לא היה מערבון ולא היה יריות. מחבלים הגיעו לאמצע תל אביב, השתלטו על בית מלון, מלון סבוי, ואני הייתי בלי הנשק שלי, השארתי אותו בבית. מאז הנשק עליי. יכול להיות שאם הנשק היה עליי, האירוע היה נגמר יותר טוב, משהו נגמר. מפקד סיירת מטכ"ל בפעולת חילוץ נהרג, עוזי יאירי, ומאז אני עם נשק עליי, כי במדינת ישראל אנחנו לא יודעים מתי זה בא, איפה זה בא, האירוע, האירוע הטרור, ולכן אני הולך עם נשק ולפעמים משתמש בו כשצריך. אני גר בדרום חברון, אז לעתים יוצא לי להשתמש בנשק, משתדל לא להרוג אלא לפצוע, אם צריך, אם אפשר גם לי לפצוע, להיחלץ. אני לא, אני אזרח, אז אני לא מתפקד, כי גם כשאני קצין בכיר, אני אלוף משנה, אני עדיין כשאני נוסע על הכבישים אני אזרח מן המניין. אני יצא לי להיות מפקד של מ"פ של פלוגת הסדר, יצא לי להיות מג"ד של פלוגת הסדר, ויש מורכבות מאוד גדולה בשירות במסגרת ההסדר בצבא. קודם כל אני צריך לומר שמפעל המכינות הקדם צבאיות קם אחרי ש-40 שנה ישיבות ההסדר נכנסו לצבא והראו שאפשר להיות חייל, לוחם, דתי, רציני, וזה ישיבות ההסדר. 40 שנה עשרות אלפי חיילים שנמצאים בכל החילות בצבא ותורמים את חלקם, גם אם השירות הוא 1.5 שנים, בעיניי 1.5 שנים שירות, ומי שמשרת עד גיל 40 זה מכסה את זה שעושה 3 שנים מלאות, אבל אחרי זה מפסיק לשרת מאיזושהי סיבה. ומה שאני ראיתי כשהייתי מג"ד מילואים זה הסדרניקים שאומנם עשו שירות 1.5 שנים, אבל המשיכו עד גיל מבוגר. היה לי ממקף מתק בגדוד שבלי קורצינים נהיה רב סרן, בגלל שהיה מצוין, בוגר הסדר. זאת אומרת, זה שהשירות שהחלטתם לעצמכם שהוא יהיה שירות של 1.5 שנים, א', הוא שירות עד גיל 40, כל אחד בהתאם ליחידה שהוא יהיה בה, מילואים, בעיקר הצבא שלנו מילואים. ודבר שני, גם משה בוגי יעלון התחיל כמין הסדר, הוא עושה שירות צבאי של 1.5 שנים קיבוץ, 1.5 שנים צבא. ככה השירות, אז היה פיקוד, קראו לו פיקוד הנחל, כמו שיש פיקוד דרום, פעם היה פיקוד הנחל, ופיקוד הנחל הקימו היחזויות, ואדם היה משרת רק 1.5 שנים בצבא, שאר הזמן בקיבוץ או ביחזות. כך שהסדרניקים יכולים, אם הצבא מוצא אותם למתאימים והם מוצאים את הצבא למתאימים, הם בהחלט להתקדם. אני מכיר אלוף בצה"ל שהוא בוגר ישיבות הסדר, ובהחלט
זה שתחילת הצבא היא שירות שהגדלת עצמם כשנה וחצי, זה לא אומר שככה יהיה. תראו, האתגר הביטחוני הוא אתגר רציני מאוד. צריך לעשות סוויץ'. בישיבה המשימה ללמוד תורה, בצבא המשימה היא להגן על עם ישראל. זה סוויץ', לא פשוט. לא פשוט. הייתי בלבנון עם הגדוד הסדיר שלי, היה לי חייל הסדר אחד שבאמצע מערב ארטישוק, מערב בלבנון, שכל לילה היינו נתקלים במחבלים, הורגים מחבלים, באמצע מערב בתוך לבנון הוא החליט שהוא שומר שבת והוא לא מדבר בקשר, כי הוא סוגר מעגל חשמלי כשהוא לוחץ על הפקד קורא לו, הוא לא עונה. הגעתי אחרי יום לבקר במוצב הזה, הסתבר לי שהייתה בעיה כזאת, שאלתי את הקצין מה הסיפור, הוא אומר לי כן, החייל הזה לא ענה לי כי הוא שומר שבת, אבל אני כאדם חילוני מעריך אנשים שהם אידיאליסטים והם שומרים על הערכים שלהם. את החייל הזה אני הכנסתי 28 יום ריתוק ואת הקצין ל-35 יום לבצוע. למה? כשנמצאים בלבנון, בלחימה, הגורם המרכזי בקבלת ההחלטות זה פיקוח נפש ולא שום דבר אחר. לא לכבד כל אדם אפי אמונתו והשקפתו, ולא סגירת מעגל חשמלי וצבא, זה לא משחק. פיקוח נפש, אתה לא יודע באיזה רגע זה הרגע הקריטי בחיים שלך או בחיים של החבר שלך או של המשפחה שלך. אנחנו לא יודעים. ולכן כשאנחנו מדברים על השירות הצבאי, חייל, חייל שעולה על מדים, הוא עכשיו עניינו הגנת המדינה. יוצא הבית, יוצא לחופשה, הנשק עליו. ככה צריך להיות. לא עושה את זה בבית איזה גנב גונב לך את הנשק. אתה כל הזמן בכוננות. אתה עכשיו זה שתהרוג את המחבר, זה שתהרוג את החוליית טרור שבאה לפגע. כי אתה עכשיו במדים, וזה התפקיד שלך. וזה סוויץ' מאוד לא פשוט. הרבה פעמים אנשים אומרים, אני באתי לצבא, אבל אני לא הולך להיות ראש גדול, אני רק הסדרניק. אין דבר כזה. היה לי פעם חימושניק אחד בפלוגה, חימושניק, מאחד המושבים פה קרוב, שהוא רצה להיות קרבי, אבל שמו אותו חימושניק. אבל ברגע קריטי בלבנון, הבן אדם תפס פיקוד, עד שכל הקרבים זזו, פגע באיזה רכב של מרצדס, שנהגה בו מחבלת, ו-26 קלצ'ניקובים היו בתוך המרצדס הזה שהיא ניסתה להעביר, והכל בזכות החימושניק. הוא חימושניק, מה הקשר שלו, למה הוא יורה בכלל? אבל ברגע האמת, לא יודע מה לעשות. ולכן, נקודת המוצא שכל אחד שבא לצבא, אני הולך לצבא, למקום שאני אהיה, כי ישימו אותי, לא משנה איפה, שם יבוא רגע מסוים שבו יהיה המבחן שלי בשבילו התגייסתי. לפעמים זה יקרה דקה לפני השחרור. אני תלמיד במכינה, שבוע לפני השחרור שלו נהרג באסון המסוקים. 3 שנים היה קרבי וזה, אסון המסוקים, מסוק התרסק. אנחנו עד השנייה האחרונה בשירות הצבאי וגם באזרחות באמת, באמת צריכים להיות בכוננו, בתפיסת עולם של פיקוח נפש. עכשיו, זה יוצר בעיה מאוד קשה, כי המפקדים, החילונים או המכיניסטים, הם מנצלים. וגם לפעמים פקודות שהם לא פיקוח נפש, הם אומרים, זה פיקוח נפש, תחסך נעליים כי זה פיקוח נפש. כי למה? שבת, כן, תחסך נעליים בשבת. למה? מי יודע למה אסור לצחסך נעליים בשבת, בחינה הלכתית? איזה מלאכה זה? מה? צובע. לא ברור. איזה מלאכה? צובע. אתה שומע? ממחק. ממחק, נכון. זה ממחק. אז הוא אומר לך לצחצח נעליים כי זה פיקוח נפש, כי חייל צה"ל צריך להיראות יפה, נקי, ואם אתה לא תראה נקי ומסודר, אז המחבל יפגע בך. זה כמובן טענה לא נכונה. אבל אני אביא לכם סיפור שקרה לא רחוק מפה, כי משהו אחר. התקשר אליי בוגר המכינה, שיש לו בעיה עם הפלוגת הסדר. הוא אומר להם, כשתחיל בשבת, שהטנק יהיה קשיר למלחמה. עכשיו הוא צודק, כשאתה בכוננות, לא באימונים, הטנק צריך להיות מוכן למלחמה. היום זה פחות מוחשי כי יש שלום עם מצרים, הסורים בבעיות פנימיות, אבל פעם היינו כל הזמן כוננות, חצי שעה כוננות,
היית נשאר שבת, וחצי שעה זאת אומרת שאתה צריך להיות תוך חצי שעה מוכן להילחם. וזה אומר שדברים שהם מוכנים מראש, אם הם לא מוכנים מראש, למשל, אתה צריך להיות מתודלק. מה קורה אם לא תדלק? אין דלק לך. תדלקים בשבת או לא? אני כשבאתי להיות מג"ד סדיר, אמרתי, אצלי בגדוד ישמרו שבת. עשינו אימונים, 4 ימים, הגיע יום חמישי, התחילו לתדלק את הטנקים אחרי שבוע אימונים, המחלים היו ריקים, הגדוד נשאר שבת, ולארבע אחר הצהריים איש הקבע, אני נוסע הביתה, איש הקבע שמתדלק את הטנקים. נשארתי עם איזה 15 טנקים לא מתודלקים, מתוך 36, אין בהם דלק. בחירום, טנק לא יכול לנסוע, בלי דלק, מה עושים? מתדלקים. אז הוא נסע והחליף אותו ב-12 בצהריים, ביום שישי המחליף שלו, מ-12 עד 4, לא הספיקו לתדלק את כל הטנקים. תדלקים בשבת או לא? אתם אומרים? קוראים עוד חצי שעה, אם לוקח תדלק עוד 4-5 שעות, מה היית צריך לעשות? תדלק בשבת, נכון? זה אומר שהם חיילים שבת, למה? יש כולנו בפיקוח נפש. במקרה הזה של הפלוגת הסדר, המפקד שלהם אמר להם שהם צריכים לנקות עם מברשת את השילוט הטקטי. מה זה שילוט טקטי? לכל טנק, נגמש, נגמחון, נמר, לא משנה מה, כתוב עליו עם ברזנט הקוד שלו, אם הוא נקרא, כי המספר של הרכב, מה שאומרים במכוניות, זה מאוד קטן. כדי לראות מרחוק, לדעת עם מי אתה מדבר, אתה לא רואה את המספר, אלא את השילוט הטקטי. כתוב 2א, אז אתה יודע שזה טנק הזה, הנגמש הזה, ג' זה מפה, ד' סמך מפה, 10 ג' זה המגד. זה מסומן על הטנק, מי עומד מאחורי הטנק הזה. עכשיו הוא אמר להם בשבת לקחת את השילוט הטקטי הזה ולנקוץ אותו כי הוא התמלא אבק. ואמרו לו, מה פתאום? זה לא פיקוח נפש. שאלה, מה אתם אומרים, פיקוח נפש או לא פיקוח נפש? לנקוץ את השילוט הטקטי. מה אתה אומר? לא, לא עשו את זה, בטעות לא עשו את זה ביום שישי. בכוננות, האם השילוט הטקטי לנקות אותו הוא פיקוח נפש או לא? האם זה כמו צחצוח נעליים? מה? כמה זמן לוקח לנקות דבר כזה? כמה זמן לוקח? 2 דקות. אז זה יקרה משהו שיעשו את זה. מה? באמת יקרה משהו. אז אתה אומר, אם יקרה משהו יעשו. כן. טוב, אני... אחד הדברים שאני למדתי בשירותי הצבאי, להחמיר בענייני פיקוח נפש, כי זה, כשאני בצבא, הנושא המרכזי שהוא מול העיניים שלי זה פיקוח נפש ולא השבת. זאת אומרת, זה קשה לומר את זה לאנשים שלומדים בישיבה, שבת, שבת, אנחנו יודעים מה זה שבת בשביל עם ישראל, ועכשיו אני חייל, ודורשים ממני לעשות משהו בשבת, שהוא בעיניי לא נראה פיקוח נפש. כשאנחנו הקמנו את המכינה, הלכתי לרב צבי טאו, ברכת הדרך, הרב צבי יהודה עוד היה בחיים, קיבלתי ברכת הדרך מהרב צבי טאו, והוא אמר, אני רוצה לספר לכם סיפור, כשאתם מקימים מכינה זה מצוין, תחנכו את החבר'ה לאהוב ללמוד תורה, אבל עוד דבר אני רוצה לספר לכם, אני הייתי חייל, ככה הרב טאו מספר, הייתי חייל במלחמת יום הכיפורים, מילואימניק, והקפיצו אותנו לגזלת ירדן. עכשיו הירדנים לא הצטרפו למלחמה, אבל היה חשש שהם כן הצטרפו למלחמה. סוריה ומצרים תקפו אותנו שתיים ביום כיפור, והירדנים בינתיים לא עשו כלום. ולא היה שום צבא שיגן על ירושלים מול הירדנים. שאל להם 600 טנקים, יכלו לנסוע תוך חצי שעה להגיע לירושלים מרבת עמון, שעה וחצי, למה שיעצור אותם ביום כיפור? אז הורידו חיילים, ובשבת, אחרי שבוע של המלחמה, עשו להם תרגיל, ובשבת אמרו להם, יש תרגיל. הרב טאו ניגן סירוב פקודה. מה פתאום עושים בשבת תרגיל? שבת עושים תרגילים? מלחמה זה מלחמה, אבל זה תרגיל, לא עושים. והסתבר שהתרגיל היה תרגיל להטעות את הירדנים. שהירדנים יחשבו שיש הרבה כוחות ישראלים, ולא יעיזו גם כן להצטרף למלחמה יחד עם סוריה ומצרים. אז הרב טאו אמרנו, תראו, אתם תלמדו את התלמידים לכם שבצבא קודם כל מבצעים פקודות ולא קודם כל שואלים את השאלות, כי שאלות יש אלף, אבל בסוף צבא בנוי על פקודות. ואני טעיתי, ארגנתי סירוב פקודה על זה שכאילו עושים בשבת משהו, זו הטעות שלי, התרגיל היה נגד הירדנים, לא תרגיל סתם לאמן,
סתם להתאמן בשבת, באמת לא מתאמנים. אני יצא לי להתאמן גם בשבתות. אחרי רבת יום כיפור, היה חסר, כמו שאמרתכם, כמעט רבע מהשריון הושמד. התאמנתי יומם ולילה, יצאתי אחרי חודשיים הביתה פעם ראשונה, ישנתי עם נעליים בתוך טנק, ככה כמו שאתם רואים ככה במשך חודשיים, והתאמנתי כדי שאני אהיה טנקיסט טוב, גם בשבתות. אז יש מציאות שגם האימונים הם אימונים מבצעיים ועושים אותם בשבת, וזה חלק מהפיקוח נפש. ברור? מה שקודד? מה? זה מפני שקודד, כי אם הוא יגיד לנקוד, תצטרך מהרם, לא תצטרך מהרם. אני אמרתי לך מה שרב טאו אמר לנו. אני אומר לך, זה התפילה, ברכת הדרך לרב טאו, מה אנחנו צריכים ללמד את התמילים שלנו. אני, לפני שרב טאו אמר לי, זה ככה נהגתי בצבא. ככה נהגתי, ואני יכול לומר, אני אספר סיפור ככה כדי שימחיש את המתח שבין הסדרניקים לבין מכיניסט. אני הייתי מכיניסט לצורך העניין, באופי, כן, באישיות שלי. הייתי מפי טנקים בסיני של טנקי פטון, והגיעו הסדרניקים, פעם היה שירות מחולק לשניים, שירות הצבאי של ההסדר היה מחולק לשניים, זה לא השעה וחצי ברצף, אלא חצי חצי, שתי תקופות. הגיע לחטיבה שלנו, חטיבה 14 קראו לה, הגיעו חבר'ה לשירות השני, אחרי שהם היו כולם הוסמכו כמפקדי טנקים יד אחרי מלחמת יום כיפור. הם הגיעו שנה ושלושת רבעי אחרי מלחמת יום כיפור לסבב השני שלהם, אולי אפילו כמעט שנתיים, שנתיים הפרש בין הפעם האחרונה שהם ראו טנק לבין עכשיו. פתאום הם הגיעו לפלוגות בסיני, כל פלוגה שהם הגיעו עשו אותם אנשי מנהלה, אחד אחרי על התחמושת, אחד פקיד, אחד אחרי הטנק של ה... אף אחד מהם לא קיבל להיות מפקד טנק, למרות שכולם הוסמכו להיות מפקד טנקים. למה? כי הם לא זכו עם המנוע מקדימה או מאחורה אפילו, אתם היו באוט לגמרי, מנותקים, חזרו מהישיבה. אז כל מ"פ עשה את החשבון למי לתת טנק, למי שאני סומך עליו, למי ש... רק עכשיו הגיע מהישיבה, מהנאונים של הישיבה. אז רוב המ"פים לקחו אותם תפקידים מנהלתיים. היה כינוס עם המח"ט, המח"ט שואל את המ"פים, אני הייתי אחד מהמ"פים, הייתי כמו המ"פ ותיק, יש מי שלך משהו לומר, יש לכם משהו לומר? אמרתי כן, הגיעו הסדרניקים לחטיבה, וכולם בתפקידי מנהלה. במקום שיכשירו אותם עכשיו להיות מפקדי טנקים טובים יותר, הם כולם תפקידי מנהלה ולא לא מאומנים. הוא אמר לי, לא יכול להיות, אמרנו, תשאל. עבר מ"פ, מה עושה אצלך הסדרני? מתק טיפולי, מה עושה אצלך חימושניק, מה אצלך פקיד, מה אצלך? מסתבר שאף אחד מהם לא על הטנק. הוא אומר לי, קריינה דאיגרת אי ולא ופרוונקה. מה פירוש? אתה הבאת את הרעיון, קח את הפלוגה הזאת, תעשה להם אימון מחדש, יש לך חודש וחצי, עד שהם חוזרים לישיבה, אחרי שהם התבזבזו שלושה וחצי חודשים מהחצי שנה שלהם, על זה שהם לא עשו כלום. עשיתי להם אימון, קראתי להם את הצורה. מה זה קראתי להם את הצורה? עשיתי אותם טנקיסטים טובים. יום ולילה, אימונים קשים, כולל אימונים של חירניקים, כי אני, בנשמה שלי, גם חירניק, מסעות, ניווטים, טיפולים בטנקים. יום אחד הגיעו כמה ראשי ישיבה, ביניהם ראש ישיבה עד גוש עציון, זכר צדיק לברכה, הרב יהודה עמיטל. החבר'ה באים לרב עמיטל, אומרים לו, הרב, אנחנו רוצים שעה ביום ללמוד תורה. שמעתם? אחרי שאני הוציא להם את הנשמה באימונים, הם רוצים שעה ביום ללמוד תורה. הרב עמיטל ניגש למגד, המגד היה חתן של יצחק רבין, והוא אומר לי, אגר, הם רוצים ללמוד, תן להם שעה ללמוד. אמרתי למגד, סיכמנו תוכנית אימונים, אין לי בחודש וחצי שנשאר לנו, אין לי את הזמן הזה. הוא אומר לי, השתכנע ממני, הולך הרב עמיטל למח"ט, מח"ט מקיבוץ חילוני, קיבוץ בעמק בית שאן, קיבוץ מעוז חיים, אמיר יופץ, הלשניק, ושכנע את המח"ט, המח"ט מתקשר אליי, אמר לי, כאילו אני ניב של אדמו"ר מוויז'ניץ, כן? מתקשר אליי המח"ט החילוני, אמר לי, אגר, כל יום בשבע אתה מודיע לי שהחבר'ה לומדים תורה, עד שמונה. תראה, אני שמע מהרב עמיטל, קיבל מה שהרב אמר לו, הכריח אותי כמ"פ שהם ילמדו תורה. אז המח"ט אמר, מה אני יכול לעשות? ביום הראשון, שבע בערב,
כולם, זה, היינו בועלים, כולם יושבים, לומדים תורה באוהל, שם של הבית כנסת. יום השני אני בא לאוהל בשעה 7:20 בערך ככה, אני רואה חברות אחת לומדת, כל השאר ישנים בחדרים. מה עושים? אם אני ממשיך את הדבר הזה, זאת אומרת שאת השעה הזאת מנסים לישון, אז אני מועל בתפקידי, כי אחד צריך להכשיר אותם להיות חיילים טובים. אם אני מלשין עליהם למחד שהם לא לומדים לחילול השם, נכון? מה עושים? מה שעשיתי זה שהעפתי אותם, העפתי אותם לטנקים, ולא דיווחתי למחד, כי לא סיפרתי לו על הפרשה הזאת. שבועיים אחרי זה הגיע י"ז בתמוז, כמו שהיום 10 בטבת, הגיע י"ז בתמוז, יום צום. מה החוקים בצהל ביום צום? אפשר להתאמן? לא, אסור. אבל בצהל לא מסתכלים על לוח הזמנים העברי. מתאמנים, זה מופיע, יש תוכנית אימון. אז עשיתי להם אימון מ-4 בבוקר עד 8, כי בסיני מאוד חם. אז מ-4 עד 8 בבוקר עשינו אימון, 3:30 הרס"פ הביא להם אוכל, אני לא צמתי בכלל. 3:30 הביאו להם אוכל, וב-4 בבוקר אימון עד 8. מחרת קוראים לי לשיחה אצל מפקד האוגדה, אחד החיילים התלונן עליי שעשיתי להם אימון, אתה להתנקם בי, כן? שעשיתי להם אימון ביום צום. אמרתי מפקד האוגדה, תראה, אני קיבלתי משימה להכשיר את החיילים האלה. אם אתה חושב שאתה לא סומך עליי, אני מוכן עכשיו להשתחרר, אין לי... זה לא המסעת חייל להיות בקבע, אני לא הולך להיות רמטכ"ל, לא רוצה... טוב, הוא נתן לי גיבוי מלא, מפקד האוגדה, ולא הנישו אותי על זה שעשיתי את האימון ביום צום. אבל אותו חייל שהלשין עליי הוא היום אדם לא דתי. זאת אומרת שלפעמים אנשים משיקולים זרים, לא משיקולים אמיתיים, הם דתיים. החבר שהיה הכי דתי אצלי בקורס מק"ים, היום הוא פרופסור בארצות הברית, שונא ישראל, שונא מדינת ישראל. הוא היה מארגן אחי את המניינים בקורס מק"ים, וואלה, נלחם נגד כל הסגל לארגן מניינים, פרופסור בארצות הברית. אז צריך להיזהר, באים לצבא עם ענווה גדולה, באים להיות חיילים טובים, להגן על המדינה, ולדעת שעכשיו השתנו הכללים, השתנו מה שבישיבה משימה היא לייצר תלמידי חכמים, הצבא המשימה שלו זה לייצר לוחמים טובים, מנצחים. צה"ל צריך לנצח במלחמות, אי אפשר שהצבא יהיה בינוני, זה צריך להיות מצוין. אז צריך לדעת מה עיקר וטפל, ואני רוצה להביא לכם דוגמה לסיפור שהיה לי. בחור למד אצלנו במכינה, נראה, יש כאלה פה ושם מהמכינות שיכולים לעבור לישיבות הסדר, עבר לישיבת הסדר, ויום אחד הוא מגיע לבקר במכינה אחרי שהוא כבר היה חייל כמעט שנה באחת ישיבות ההסדר. הוא אומר לי, הצבא הזה דפוק עליו כל הראש. אמרתי לו, מה קרה? אני מכיר את הצבא אותו צבא, צבא טוב. הוא אומר לי, צבא דפוק על כל הראש. שואל אותו, מה קרה? הוא אומר לי, תראה, אנחנו, יש לנו המון זמן פנוי באימונים, אנחנו ביקשנו להוריד לשטח גמרא כתובות. ללמוד, מה יש? יש זמן פנוי, למה לא ללמוד גמרא כתובות? וחוץ מזה, הפקודות של המפקדים כאלה הם שוגעות, טיפשים כאלה. אומרים לנו שאסור לנו לנקות את הנשק באוהל. המקום היחיד שיש אור בפלוגה זה באוהל, ושם אסור לנו לנקות. זה בחושך, שאנחנו לא רואים איך אנחנו מנקים, שם הם רוצים שאנחנו ננקה. לכן הצבא הוא טיפש. עכשיו תקשיבו, אמרתי לו, תשמע בחור, אתה הולך להתחתן? אמר לי, לא, זה לא על הפרק עכשיו. אני אגיד, אמרתי לו, אני אגיד לך מה על הפרק עכשיו, איזה גמרא היית צריך להוריד לשטח? אתה תוריד גמרא אחרת לשטח, לא כתובות. אתה לא הולך להתחתן או להתגרש, אז כדאי שתוריד גמרא אחרת לשטח. גמרא אומרת ככה, משנה אומרת, אין מנקים נשק באוהל. אמר אביי, מה הייתה? אמר רבא, דאיקא אינשי דקא מנקי נשקי בבנזינה.
אמר רבא בר בר חנה, לדידי חזי לי, היו הלאה, דעלה בלעבוד, כמה שמלך. זה הגמרא שהיית צריך להוריד השיר. זאת אומרת, אנחנו נמצאים עכשיו בצבא. ועכשיו, הגמרא שאתה צריך ללמוד, זה הסוגיה של מה שאתה עושה עכשיו. והסוגיה של מה שאתה עושה עכשיו, היא סוגיה לא פחות מהגמרא בכתובות. היא סוגיה של פיקוח נפש, הסוגיה של ללמוד להיות חייל, הסוגיה היא איך לומדים על האויב, לנצל את הזמן לדברים האלה. תגיע לישיבה, תלמד כתובות, תלמד את המסורת לומדים בישיבה. אתה עכשיו בצבא, בצבא אתה צריך להתעסק עם פיקוח נפש. אני לא אומר לא ללמוד תורה בצבא בזמנים פנויים, אבל על מה הראש, מה המרכז המחשבה שלנו כשאנחנו חיילים? פיקוח נפש. וזה קשה מאוד לעשות סוויץ' כזה. יש באמת מה ששאלת, מפקדים מתאמרים או מתוך ידיעה או מתוך רצון דווקא. אבל כשאני שואל את עצמי מה עיקר עניינו של הצבא ומה הסיכוי שיקרה לי סיפור כמו של הרב טאו או של אחרים שעשו את השגיאה הזאת, הרבה יותר גבוה שאני אתאה ולא הצבא. ולכן ברוב המקרים הפקודות הן נכונות. הרבה פעמים חיילים לא מבינים, חייל שהוא לא מפקד, גם מפקד לפעמים לא מבין מה הוא עושה, אילו מנפי לפעמים לא מבין מה הוא עושה, כי הוא אין לו את התמונה הכולל. ודאי שחייל אין לו את התמונה, ולכן מאוד קשה לפעמים לשמוע דברים שאתה לא מבין מה הם, מה התכלית שלהם, אבל יש להם תכלית חשובה מאוד. ונגיד הפסיקות של הרב רונסקי, שהרב צוי ראשי הקודם, שיהיה בריא, הרי תפיסת עולם שאדם שהוא גם היה לוחם וגם תלמיד חכם, והוא שם את הפיקוח נפש בראש. ולא רק זה, כשאדם שהוא תלמיד חכם, מידת הזהירות שלו יותר גדולה, הוא יותר שם לב לפרטים. זאת אומרת, אני אדגים את זה דרך סיפור שהיה לי פה עם אלוף פיקוד דרום. לפני 15 שנה, הרבה לפני הגירוש מגוש קטיף, הייתי במילואים בעזה. סוף המילואים קרא לי שיחה עם אלוף הפיקוד, הוא אומר לי, הפתרון זה הם פה, אנחנו פה, ויהיה גדר ביניהם. אמרתי לו, לא, מתן, אם היית לומד בבא בתרא לא היית אומר כך. אומר לי, מה בבא בתרא עושה פה? לא דתי, כן, מה בבא בתרא עושה פה? אמרתי לו, תראה, כתוב פרק לא יחפור, שאם אדם יש לו שדה וחבר שלו יש שדה על יד זה, ולחבר יש בור מים בשדה שלו במרחק של 25 אמה מהבור של השכן, למרות שזה אצלך בגינה, אתה לא יכול לשתול עץ תאנה. למה? אמרתי, תראה, כי דרכו של עץ לשלוח שורשים, שורשים יעברו מתחת, יגיעו לבור המים, או ישתו את הבור של השכן, או יחוררו את הבור של השכן. אז יש איסור. אתה מבין מה יקרה? יהיו מנהרות מתחת, יגיעו לנחל עוז, יגיעו לבארי, מתחת, ככה, מתחת לאדמה. ועוד אתה יודע מה כתוב בפרק לא יחפור? כתוב שיש איזה קריאה. מה זה איזה קריאה? זה שאם אני, יש לי שדה פה, ולחבר שלי שדה פה, אסור אצלי בגינה לשים גדר גובה 30 מטר. למה? אצלי בגינה. אצלי, אני לא יכול לעשות 30 מטר? אתה לא יכול. למה? אתה גונב לו את השמש. צמחים לא יכולים לגדול בלי שמש. אסור לך. זאת אומרת שיהיו טילים מלמעלה, יהיו שוט, קסמים, לא משנה, מעל הגדר, גדר תעמות יצחק, ולמטה השורשים והמנהרות, ולמעלה הטילים, לפני 15 שנה. זה שכל של תורה. פשוט, לא צריך להיות גנרל בשביל זה. לא צריך להיות גנרל בשביל זה. מי שחי תורה, נושם תורה, אז הוא גם מבין בפיקוח נפש, מבין את החיים, ועם אלה גם ההשפעה שלו בצבא וההשפעה שלו על על הפיקוח נפש הלאומי יותר גדולה ויותר נכונה ויותר צודק. לפני נסעתי, עמדו לזרוק על היוונים בין חברון ליתיר, עמדו נערים עם כאלה בלוקים, ואני נסעתי יחסית לאט, ופתאום ראיתי שהאבנים עצרתי את האוטו וראיתי שהאבנים בורחות להם מהיד, יעינים, הבינו שגיליתי אותם. ואז עשיתי זה 10 מטר אחורה, שאם בכל זאת יזרקו על אבנים, לא אחטוף אבנים באוטו, חבל, פחחו, זגגו, אין לי זמן לזה.
ואז הם התרוממו עם האבנים ובאו לזרוק עליה את האבנים. יריתי שני כדורים, הנשק הזה מעל הראש שלהם, מדדתי להם 2,650. עכשיו, אם הייתי יורה והורג אותם, הייתי היום אולי ליאור עזריה, נכון? מצד שני, אם הייתי חוטף בלוקים, מתהפך עם האוטו, גם זה לא היה סימפטי, נכון? יש בצבא ובמציאות של החיים החלטות מורכבות. דרך אגב, דוגמה של אירוע שהיה לי בטולקרם, אני שוכב במערב לזרוקי אבנים, טולקרם נמצאת בעוצר, זה עיר פלסטינית, ובית בתוך פרדס, שאני שוכב בתוך מסווה טוב במערב לזרוקי אבנים עם עוד קצין, יוצא מהבית בן אדם עם סכין כזו, לא רואה אותי כי אני שוכב מוסווה, אבל עם סכין כזו בזמן עוצר. עכשיו הוא לא צריך אלו אגבר ורץ ככה מולי, אלא מכניס את הסכין כאן, מחביא אותה. עכשיו יש לי על פיות שנייה להחליט מה אני עושה. עוד פתיחה באש, מה אמרו אז? אירועים אף פעם. לא, עוד פתיחה באש, אמרו, עצור או אני יורה, הוא היה כיף, אם לא ירי באוויר, אם לא ירי פלג גוף תחתו. זה עוד פתיחה באש היו אז. אני הערכתי שהאיש הזה לא הלך לכתוב סברס. מצד שני, אם הייתי הורג אותו, הייתי אולי נכנסתי בצוער, כי לא, הוא לא טעק על הוא אגבר ולהסתער עליי. אולי כן הלך לכתוב סברס, אולי עובד בכלל בתור, בבית מטבחיים. אמרתי זה שעל ידי לכוון לרגל, כיוונו שנינו לרגל, אחד מאיתנו פגע, זה לא הייתי אני, זה היה דווקא הקטין שהיה על ידי, והפצוע הזה נכנס לתוך הבניין שהוא יצא ממנו, וסגר את עצמו בבניין. פרצנו פנימה, שוכבו על הרצפה שותה דם, הבאתי את הרופא של הגדוד, טיפלנו בו, ולקחתי אותו בית חולים מהיר בכפר סבא. הודעתי לשב"כ, תחקרו את הבן אדם, לדעתי יש מה לחלוק. 35 מחבלים נתפסו דרך הפגיעה שלי ברגל, שלנו ברגל. למה? כי הוא זימר לשב"כ על כל החוליה שהוא היה מפקד שלה. אם הייתי הורג אותו, 34 מחבלים לא היו נתפסו. והייתי גם בבית סוהר. ואם הייתי עושה לפי הוראות הפתיחה באש, אז זה היה נעלם. גם הוא לא היה בידינו. יש החלטות שמקבלים, והחלטה הזאת זה גמרא. זה גמר מסכת סנהדרין, אתם מאמינים לי? לא כתוב בגמר סנהדרין טולקרם ולא כתוב אללהו אכבר. אבל יש סיפור דומה, שבניהו בן יהוידע בא להרוג את יואב בן צרויה, הוא אומר לו, אתה הרגת שני שרי צבא, את אבנר בן נר ואת המסע בן יתר, לכן אתה בן מוות. הוא אומר לו, אבנר, הוא הרג את אח שלי, אני גואל אדם. אומר לו, זה נכון שאתה גואל אדם, אבל ישראל היה רודף אחרי אבנר, נכון? קירי, למדתם תנ"ך, רק גמרא לומדים פה. אה? אז ישראל רדף אחרי אבנר, אבנר אומר לו, רד ממני, רד ממני, הוא לא יורד, ואז אבנר הורג את ישראל, את האח של יואב, נכון? אומר לו, יואב, נכון שזה על ההגנה עצמית, אבל ההגנה עצמית אתה יכול על ידי באחד מעבריו יחיל לי, זה לשון הגמרא. מה זה באחד מעבריו יחיל לי? אחד אתה לפגוע לו ביד או ברגל ואז למנוע את הריגתך על ידי פציעתו ולא על ידי שאתה הורג אותו. נכון שזה לא על מחבלים, אבל זה תמיד נכון שלפעמים יותר טוב לפצוע מאשר להרוג. לא תמיד, אבל לפעמים זה הרבה יותר טוב. אז החלטות שמקבלים בצבא, כשהם באים מתוך תורה, מתוך בית מדרש, הן החלטות ערכיות, מוסריות, של יושר, של אמת, ושל ערכים של תורה. וערכים של תורה זה גם איך נלחמים בצורה מנצחים, אבל מוסרית. דוגמה, מבצע חומת מגן, קצין בדרגת סגן אלוף, אצלי באוגדה, לקח את המאפרה של ערפאת, מזכרת. היינו, כבשנו את הארמון של ערפאת, הוא לקח את המאפירה של ערפאת שתה על השולחן שלו, מאפירה יפה כזאת עם דגל אש"ף, ומפקד האוגדה הדיח אותו מצה"ל, סגן אלוף. הדיח, תת אלוף הדיח את הסגן אלוף מצה"ל. אז זה שהוא לקח שלל. כי אנחנו לא לוקחים שלל. אברהם אבינו לא לוקח שלל. חמות עמלק לא לוקחים שלל. למה? אנחנו צבא שנלחם לא בשביל כסף, לא בשביל כבוד, לא בשביל להגן על עם ישראל. יש ערכים שנמצאים עמוק בתוך התורה, בתוך הלימוד שלנו, אז אם זה ערכי תורה, אם זה מצוות התורה, כל זה נמצא בבית מדרשנו, וכשאנחנו באים לצבא, אנחנו רואים את בית המדרש לצבא. את השירים של הישיבה אפשר לשיר גם בצבא,
את הרוח של, של הישיבה אפשר לעשות גם בצבא, אבל בסוף העיקר בצבא זה הפיקוח נפש, לא להתבלבל. כן. תראה, לחיילים יש זמן פנוי, לפקדים אין. חיילים יכול להיות גם זמן פנוי, יודעים מה? דברים קבועים, שאתה מתחיל כבר בישיבה לבנות לך סדר יום של משנה יומית ודברים מהסוג הזה, הלכה יומית, משנה יומית, זה מצוין. קביעות על השעון. יש... דברים של גרסה, הייתי אומר, יותר, דברים של עיון, פחות. אני חושב שהעיון צריך להיות בעיקר בתחום המבצעי, דיים לחשוב מאיפה המחבלים יבואו. אספר לכם סיפור שקרה לי לא רחוק מפה. ואגב, אני יכול בסיפורים לגמור את ההרצאה, כי מבינים ש... קיבלתי אחריות על גזרת שבין רפיח לבין מתקדש ברנע, בזמן האינתיפאדה הראשונה. אני מגד מטנקים, אבל האחריות שלי הייתה אחריות גזרתית של חי"ר. עם ארבע פלוגות שלי קיבלתי תוספת פלוגת מג"ב, חודש שלם אני אחראי על הגזרה. אני אספר, היום הראשון של המילואים, אני בא לגזרה, מקבל את הפלוגת מג"בניקים. עכשיו הם עברו אירועים קשים בהר הבית לפני כן, והם כולם ידעו שפלוגה אחת שלי הולכת לאילת. אז כל המגבניקים עשו מרד, אנחנו הולכים, רוצים להיות באילת, לא בעזה. הגיוני, נכון? הבנתי שהולכת להיות לי בעיה, אני גם לא יודע להתמודד עם מגבניקים, זה עולם אחר, זה לא עולם שאני מכיר. הורדתי את הדרגות, הייתי סגן אלוף, הורדתי את הדרגות, ראיתי אותם מתגודדים, ניגשתי אליהם, אמרתי להם, יש לכם בעיות, עכשיו רובם דרוזים היו שם, יש לכם בעיות הלכתיות עם כשרות, וזה אני הרב של הגדוד. קיצור, הם התחילו להסתלבט עליי, ואני רציתי לזעוק מי זה המנהיג של המרד הזה. זיהיתי את המנהיג, שמתי את הדרגות, אמרתי, אני המג"ד, תן לי עכשיו שמות של ארבעה חבר'ה שיורדים לאילת, כל המאה האחרים, לעזה. ככה נגמר האתגר הראשון. האתגר השני של המילואים היה, אני לא עושה סיור ביום שקיבלנו אחריות על הגזרה, בא למוצב, אני רואה כל הכלים של המוצב צבועים, כחול, אדום, כלי האוכל, כי הנה הכשירו כלים. יופי, עליתי לעמדת תצפית שצופה על הים שמגן על יישובי גוש קטיף, אני עולה לעמדה שאתה חייל, מה היישוב שמאחוריך שאתה מגן עליו, לא יודע, איך אתה נקרא בקשר, לא יודע, יש בטריה במכשיר קשר, לא יודע, המכשיר ית לילה עובד, לא בדקתי. שאלתי לו, מה עשית מרגע שהגעת למילואים? הוא אומר לי, הכשרתי כלים. הכשרתי כלים. מה? צריך להכשיר כלים? בטח צריך להכשיר כלים, אבל מה קודם? קודם תהיה חייל, תבין את המצב, תבין את הכוננות, תאכל בינתיים חד פעמי. תאכל אוכל קר. אני ממשיך את הסיור הזה, קראתי למפקד המוצב הזה, גערתי בו, כולם היו הסדרניקים במוצב הזה, מילואים נקים. גערתי בו שהמוצב לא בכוננו. המשכתי דרום על ציר פילדלפי, אני מגיע למוסב, ארבעה חיילים, אחד דתי, המפקד הוא דתי, אבל יחד עם ארבעה חיילים הטנקיסטים היו שמונה לוחמים של שלדג. אני עושה להם ביקורת מבצעית, אני רואה שהם פיקס, בוא נהיה פיקס, ואז אני שואל את המפקד של המוצב, תגיד לי, יש בעיות? הוא אומר לי, כן, יש לי בעיה קטנה, המילואימניקים האלה משלדג, הם פה בקונות לאיזושהי משימה מיוחדת, אחד מהם הוא מקיבוץ מזרה, והוא הביא איזה 40 קילו בשר חזיר, שמו את זה במקרר של המוצב, וכל היום הם עושים על האש חזיר במוצב. מה... שאלתי אותו, מה אתה מתכנן? אז הוא אומר, אני אוכל כלים חד פעמים. עכשיו, הבחור הזה הוא אחיין של הרב כהנא. הוא בן אדם שלא עשה קורס צנחנים, הוא רב סרן בצה"ל. זה בן אדם. קודם כל דאג לעניין המבצעי, ואחד בכלים חד פעמים, לא רצה לריב עם החבר'ה האלה. אנחנו מילואימניקים באים, הולכים, אנחנו לא נשנה את העולם. העניין המרכזי שלי זה העניין המבצעי. זה האירוע השני במילואים האלה. אירוע שלישי, זה בחנוכה. חנוכה לפני כך וכך שנים. בא אליי מישהו מגוש קטיף, הוא אומר לי, הוא חבדניק, הוא אומר לי, בוא תדליק נרות חנוכה. אמרתי, אין לי זמן, אני עכשיו מקבל אחריות על גזרה סוערת, בוערת, אינתיפאדה. אני אין לי זמן, הכריח אותי חבדניקים לא נראים לך מנוחה עד שאתה לא מציית להם.
אמרתי יאללה, בשבילו נלך, אמרתי ברכה, הדקתי נרות חנוכה, באמת שלא היה לי זמן. ביום הרביעי למילואים אני עושה תרגיל. תרגיל כלל כאילו מחבלים נכנסים ליישוב עצמונה, באים מרפיח הפלסטיני שבצד אחד של הגדר, ובאים לעשות פיגוע בעצמונה, עוד הרבה לפני הפיגוע שהיה בבחינה בעצמונה. והתרגיל כלל הליכה לעקבות של המחבלים, פצצות תאורה באוויר, והודעה ליישובים שיש מחבלים בדרך, ולנסות לתפוס אותם לפני שהם מגיעים ולעשות פיגוע. גמרתי את התרגיל, סיכמתי את התרגיל, הלכתי לישון בשתיים, שבע בבוקר, מודיעים משני גופות של מחבלים על החוף. אני מגיע עם הג'יפ, על החוף שוכבים שני מחבלים, חליפות צלילת צהובות, סנפירים, כל אחד מהם עם אקדח ומשתיק קול ו10 רימוני רסס, מתים. הלכתי למוצב של חיל הים, שאלתי אותם, ראיתם משהו? לא ראינו שום דבר, אבל היה איזו ספינה דייג מצרית שהתקרבה בסביבות 12:30, ואותה תנו לה להתרחק. קיצור, מה שהיה, שני המחבלים האלה, אחד היה סגן אלוף בפתח, בן 35, אחד בן 28, קומנדו הימי של הפתח, תכנו לעשות פיגוע במלון של גוש קטיף. יש פה מישהו מבני גוש קטיף? מישהו פה היה בגוש קטיף? אף אחד לא? אז היה מלון בגוש קטיף, על הים. הם תכנו לעשות פיגוע ולהרוג כמה שיותר יהודים. איך הם טבעו? הם ירדו לים מהסירה המצרית הזאת, פתאום הם ראו פצצות תאורה באוויר. מה הם חשבו? שגילו אותם. והסירה המצרית כבר הלכה, והם ניסו לשחות, טבעו, מתו מאפיסת כוחות, וטבעו. סוס מוכן למלחמה ולהשם התשועה. אנחנו עשינו תרגיל, לא ידענו מחבלים, לא כלום, כלום הוא סידר את העניינים. אז לא תמיד זה כך, אבל מי שעושה את עבודתו נאמנה, יש לו סייעתא דשמיא. ומי שעושה מלאכתו רמייה, שהצבא שלו הוא לא צבא, הוא לא באמת נלחם, הוא לא באמת חושב שהוא יציל את האומה, זה מלאכתו רמייה, תקלה. לכן, אדם שבא לצבא, לא משנה אם בא מישיבה או מקיבוץ, בסוף עניינו של צה"ל זה להגן על המדינה. זו הייתה הקדמה שלי, עכשיו אני אשמח לענות על שאלות. סדרי עדיפויות משתנים. סדרי עדיפויות משתנים. זה זה, לפעמים... זה עדיף במניין, אבל לא יודע, כל דברים מבצעים. יש רק כאילו, ממש לא להפיל את הראש, איפה שיש פקודות פקודות. כן. ככה? אני חושב, זה הביא אותי לפה, בשביל להגיד לכם מה שאני חושב. אני חושב שבצבא, פיקוח נפש לא מפחדים. לא מפחד. מה אתה יודע? משהו שאתה בטוח שזה לא פיגוע, מה שאתה חושב שזה בטוח, אז תלך בטוח, אז תהיה מוכן שאין גם את המחיר. כמו אותו אחד שהיה בטוח שאם הוא לא מדבר בקשר בשבת, הוא שומר שבת, ואני חושב שהוא חילל שבת, וזה שהוא... משהו הגיוני. מה? זה משהו הגיוני, זה ברור שאתה מדבר בקשר בשבת, אז תחתך נעלה, לא צריך. אז אמרתי, לכן, כשהולכים למפקד, פונים, שואלים, לא אמרתי, אבל להיות אהבל ולעשות דברים בצורה, אבל ברוב המקרים, פקודות הן פקודות שלפעמים קשה לבצע אותן, אבל הן מכונות, יש בהן מאחורי איזה ניסיון, מה, תאונות אימונים, דברים כאלה, זה מחיר של דם גדול, שהרבה אנשים נפגעו, ואז כל הפקודות של הוראות ביטחון לפני כל תרגיל, לפני כל אימון, הם למעשה מתוך ניסיון של רב שנים. מה שסיפרתי על הטנק הזה, על האוהל הזה שעלה בלהבות, הוא שרף איתו שני חיילים. אתם מבינים? זאת אומרת שמישהו ניקה עם בנזין את הנשק שלו באוהל, וחבר'ה ישנו באוהל, אוהל נדלג, ושניים ניסוחו למוות. אז זה לא סתם ניסוחו.
כל אירוע, כל צדה בצבא, יש מאחורי איזשהו רקע, כל פעם מתחדשים דברים, כי עברו רק צבא סדיר, רק 68 שנה צבא. אין לנו היסטוריה של מאות שנים. יש לנו את ההיסטוריה העתיקה, אבל קשה מורים להפיק לקחים ישירים. לכן צריך להיות קשוב להוראות. כשיש משהו שהוא לא הגיוני לחלוטין, שולחן. לא שומע. אני אמור לעשות שיקול דעת, לצרף פקודה, להגיד שאני לא רוצה לעשות את זה. ואחרי הכל אני רק חייל פשוט, כאילו, יש מה לדבר, מקד וקצינים שיודעים כאילו יותר ממה שאני יודע. אז אני כן יכול לעשות את שיקול דעת שלי. איך אני יכול לדעת לעשות את השיקול? כאילו, פחות להגיד, פה אני לא יודע, אולי יש פה יותר מבצעים, ופה אולי כן נצטרך לכם על הדעה שלי, על הדעת שלי. אני אומר לך את דעתי. אבל זו לא הדעה שתרושות ראש הישיבה שלך, איך לנהוג בשאלה שלך. שואל אותי, דעתי, שקודם כל עושים את הפקודה. מי שעובר את העבירה זה לא אתה. מי שעובר את העבירה זה מי שדם את הפקודה השגויה הזה. אתה לא עובר עבירה. אתה חייל, אתה מצא את הפקודות. וככה דרכו של עולם. הצבא לא עובד, אין צבא בעולם שיודע לעבוד בלי ציוד לפקודות. אחרת אין צבא. כל אחד עושה מה שבראש שלו, זה פלנגות. ככה לא מנצחים, לא ננצח את אויבינו, אין סיכוי. והיכולת שלנו להיות צבא אחד אחדותי זה כשיש ציות את המפקדים, מהרמטכ"ל עד למטה, ועושים כל המחירים שיש לזה. אני אישית למשל, היה לי פעם, לא פעם, קיבלתי החלטות שהיה בהם, לקחתי סיכונים, אבל שוב, זה היה שיקולים מבצעיים. היה לי פעם אירוע, ארבעה חיילים שלי נפצעו ממטען צד בלבנון ואני הבנתי שכל פעם שאני נכנס לוואדי הזה בכביש אני מחכה לי מטען חבלה ועוד עניין של יומיים שלושה שאני אקבל עוד פיגוע כזה. החלטתי שאני מגיע דרך מקום אחר לאותו ואדי אבל אני מסתכל על המפה כתוב שם דרך הפרה חשודה במיקוש אסור לכניסה לחיילי צד אז לכאורה אסור לי לנסוע שם, נכון? אבל אני הבנתי מבחינה מבצעית שאם אני הולך לחטוף עוד פיגוע לקחתי שני ג'יפים ועוד איזה רכב, כמו המר כזה הגעתי להציר דרך הפר הזאת, ראיתי עם דקר כזה לבדוק אם אין מוקשים או מטענים ראיתי סימנים קוליסים שהחיזבאללה נוסע שם אמרתי אם הם נוסעים סימן שאין פה מוקשים אם יש קוליסים טריים ונסעתי שם ועשיתי מערב מזנק מערב מזנק זה מערב כזה שאתה לא עומד על הכביש צ'ק פוסט אלא מחכה רואה אוטו רץ לכביש ואחרי זה לוקח את האוטו אליך מאחורי הגבעה ושם אתה חוקר אותו אז לא היה פלאפונים כך ש... שלוש מכוניות ככה תפסנו, שמנו אותם מאחורי הגבעה, חקרנו את האנשים המכונית הרביעית, אנחנו רצים לכביש, עושה 180 מעלות, מתחילה לברוח אני במקום לעמוד עם המאג ולראות על המכונית נסעתי תוך כדי ירי את הנהג נהג, אבל הג'יפ קפץ ופספסתי, לא פגעתי במכונית ומי שישב שם היה נסראללה באוטו הזה שברח עכשיו, זה דוגמה אז אם הייתי הורג את נסראללה, הוא היה לה צלש, נכון? אבל אם הייתי עולה על מוקש, מה היה? גם הייתי עולה לשמיים וגם הייתי מורד לדרגת תוראי, נכון? אז זה סוג של החלטות שמקבלים אתה במציאות מסוימת, תקבל החלטה, אתה צריך לקבל החלטה מתוך שיקול דעת על פי הערכים שלך ועל פי התבונה שלך ומתוך הכרה, כמה שתר שאתה מכיר את המציאות, ככה יכול להיות לך לקבל החלטה יותר טובה כן אם הפקודה היא מכוון נגד הדת, כמו שאנחנו רואים לפעמים שיש דברים שם תראה, יש דבר כזה בצבא היום, יש מלחמה קשה על אופיו הדתי של צה"ל. הבן שלי לדוגמה היה הלוחם בדובדבן, הלך לקרוץ צינים, היה שם שירת נשים, אז הוא יצא באמצע והעדיף אותו מקרוץ צינים. אז הוא מבחינתם מוכן לשלם את המחיר. זה היה רעש גדול בתקשורת סביב העניין הזה שהוא לא היחיד, הם היו בין 9 חבר'ה שיצאו. יש טעויות לפעמים בצבא שלא תמיד ערים ורגישים לסוגיות ההלכתיות לפעמים זה מתוך חוסר רגישות ברוב המקרים זה חוסר רגישות זה לא שהייתי מג"ד
דרך אמרתי נסראללה, זה לא בטוח שנסראללה היה בטויוטה הזאת, יכול להיות שזה הפדאללה, אבל אחד ממנהיגי החיזבאללה שפספסתי. אז הייתי מגד, ועשו אירוע למגדים של חטיבה 7, כולו שלושה מגדים, אחת סמחת, אירוע, ערב כזה, היינו לבנון, תקופה מאתגרת, עשו לחמי טבריה, נכנסו לחמי טבריה, אני רואה שזה מעורב שם, אני ממתין בחוץ, שעה וחצי, הם לא הרגישו שאני לא נמצא אפילו. אנחנו נכנסים אחרי זה, הולכים למסעדה בטבריה, אני מתיישב עם כולם, ניגש אליי, בא למסעדה, אמר לי, אני רואה שאתה אדם דתי, תראה, פה לא קשר, פה טרף. קמתי ויצאתי, וכולם לא הבינו למה אני יוצא, ואז שאלתי, אמרתי, תשמעו, פה ארגנתם אירוע, אבל חוסר תשומת לב, והיה בכוונה. הם לא ערים לזה, חיים אחרת. היום יש יותר ערנות לעומת מה שהיה פעם, לנושא הדתי, בכל זאת, יש הרבה פעמים פיקשושים, והפיקשושים האלה הם בעייתיים, אבל בסוף עיקר העניין של צה"ל זה להילחם. מי שבא להחזיר את צה"ל בתשובה, הוא לא יכול להיות חייל טוב. צה"ל באים בשביל להילחם. אם ירצה השם פעם, צה"ל יהיה צבא יותר יהודי. אבל בין זה לבין להפוך את הצבא למקום שבאים לתקן את העולם בשנייה אחת, זה לא יקרה. בחיים האזרחיים, אפשר לתקן, לבנות, לחנך, ללמד. הצבא בסוף העיקר העניין שלנו זה להגן על המדינה. אני לא בא לצבא להחזור בתשובה, אבל איך להגיב אם יהיה מקרה כזה? להגיד טוב, אני באתי להיות חייל או להגיד לא, אני באתי להיות. תראה, אני לא רוצה להיכנס פה לסוגיות המורכבות, כמו עשו פעולה לכינוי יישובים, דברים כאלה. אני אישית חושב שאם אדם ברמה אישית חושב שההתיישבות בעיניו זה ערך יהודי, הלכתי, כזה שזה מצווה מהתורה שמוטלת עליו, אז הוא מוכן לשלם את המחיר. לא הופיקו רצינים, או לא יודע, דוגמה, לפני התנתקות, היה לי תלמיד שאמר, אני לא רואה את עצמי סוגה לבנות יישובים, אז הוא בואה בקורצינים, והכריחו אותו, והוא אמר, אני מבטר על קורצינים. ולעומת זה אחר, שהיה בקורס טייס, והשתתף בגירוש, בתוך הבנה שהוא רוצה לקרום את למדינת ישראל בהיותו טייס, והיום מפקיד בכיר בטייסת, טייס 15, והוא החליט שלמרות שהוא היה נגד הפינוי, אבל הוא החליט שהוא משתתף בזה כי יהודו בעולם זה להיות ככה, זה לגיטימי שאנשים יקבלו החלטות שונות, כל אחד בהתאם להשקפת עולמו. אבל בשום אופן אסור שיהיה מצב שקבוצה, בנים באים, ואסור שבצה"ל תהיה שני מפקדים, יש מפקד אחד בצבא, זה מפקד הפלוגה, מפקד הגדוד והרמטכ"ל, אין שני מפקדים. הרב בצבא תפקידו להיות יועץ, יועץ ומדריך רוחני, כן, אבל לא פוסק נגד, גם קצין המודיעין שנותן את עמדתו, נגיד למגד או למח"ט, הוא אומר מה הוא חושב שהאויב יעשה, הוא לא מכתיב למח"ט את מה, איך לנהל את העניינים, מפקד יכול להיות רק אחד, אין שניים, ולכן מאוד, מאוד ברור לי, צריך לצייץ, ומי שזה מבחינתו פקודה בלתי חוקית בעלי, שאלה שהוא שלם על זה רק מחיר, שמוכן לשלם את המחיר. גם הכלל בצבא, פקודה בלתי חוקית בעלי, אתה לא אסור לך לבצבא, זה גם חוקית בצבא. אז מה שבעיניך, בלתי חוקי בעלי, הבעיה היא שאנשים לוקחים את הבלתי חוקי הזה למחוזות לא נכונים. כן. נראה אם עברתי על הנושאים שרציתי להעביר לכם. אני חושב שמיצינו, נכון? יש עוד שאלות? שבהצלחה. תודה רבה.